אני מיסי אייריס ואתם מסתכלים לפני פרובלם. היום יש לנו שאלה משמוליק. שמוליק אומר לנו, אני עכשיו בן 40 ואני מת להתחתן. אני ניסיתי הכל, אני בג'יידייט וכל הדברים באינטרנט. ואני גם מנסה לדבר לנשים ברחוב, אבל שום דבר לא עובד. מה אני יכול לעשות? אל תדאג שמוליק, אני עכשיו קוראת לאסתר. לאסתר יש פתרונות חבל על הזמן. קבלו את זה. תעשה תשובה שמוליק, זאת באמת הפתרון הכי טוב. אני עשיתי מיין ברוך השם, ועכשיו גם עשינו עלייה עם בעלי והילדים, ואנחנו מאוד שמחים. אז אם זה לא עובד כשאתה פוגש מישהי ברחוב ואתה אומר לה, למה את נראית כל כך עצובה, מה קרה, או כשאתה שם בג'דייט כשאתה מתוך 80 וערבוב בין ג'ורג' קלוני לברד פיט, וכשאתה מגיע לדייט בבית קפה עם בחורה, אז אחרי 5 דקות היא עוזבת לשירותים והיא לא חוזרת בכלל בגלל שאתה נראה כמו... טוב, אני לא רוצה להגיד כי אני לא רוצה לעשות לשנה רע, אבל באמת אם זה לא עובד, תחשוב לעשות משהו חדש ויותר אפקטיבי. ובאמת לעשות תשובה זה נראה לי הדרך הכי טוב, כי רק ככה אתה יכול להכיר נשים דרך שידורים, ובאמת שטחניות יודעות הכי טוב מי יתאים לך ואיך להכיר לך את האישה הכי טובה בשבילך, ובאמת נראה לי הדרך הכי מצליח.